בעוד מתקיים לכאורה מסע ומתן בין ממשלת ישראל לרשות הפלסטינית, ובעוד מהדהדת קריאתו של בנימין נתניהו לאבו מאזן להגיע ולנאום בכנסת, ממשיכה ישראל לקבוע עובדות בשטח ולהמשיך להשתלט על שטחי C ומזרח ירושלים. בשבוע שעבר הוחלט בוועדה המחוזית במשרד הפנים לאשר את הקמתו של גן לאומי במורדות המזרחיים של הר הצופים, בין השכונות הפלסטיניות איסאוויה והטור. ההחלטה התקבלה למרות התנגדותו של השר להגנת הסביבה אמיר פרץ, ולאחר ישיבה מרתונית בה הציגו התושבים בסיוע עמותת במקום חלופות לתוכנית. חוסר נכונות אמיתית לקדם תוכניות שיתנו מענה גם להסדרה של הבנייה הקיימת בשכונות האלה וגם אופק תכנוני עתידי. וברגע שמפקידים תוכנית על כל השטח, ממש עד גבולות הבתים הקיימים, ברור שהמטרה של התוכנית הזו היא למנוע את ההתפתחות של השכונות ולא באמת לשמור על ערכים כאלה או אחרים. עכשיו מדברים על גנים לאומיים שיהיו פתוחים לכל האזרחים, בזמן שאנחנו בתוך השכונות שלנו אין לנו אף גן אחד. באיסאוויה והטור מתגוררים למעלה מ-45,000 פלסטינים. לפני הדיון הפגינו תושבים בכניסה למשרד הפנים. אישור התוכנית יביא לחנק של השכונות שנותרו ללא עתודות קרקע, ואף יוביל להריסה של לא מעט מבתי התושבים. לנו חסר מעל 8 בתי ספר. לנו חסר מתנס. לנו חסר מרכזי נוער. לנו חסר טיפות חלב. לנו חסר כל שירות ציבורי מינימלי. אישור התוכנית לאחר הדיון המרתוני, ולמרות ההתנגדויות הרבות, מהווה חלק ממנגנוני הפיצוי לימין על שחרור האסירים הפלסטינים לאחרונה. מהתושבים נמסר כי הם ינסו לשנות את רוע הגזרה על ידי הפעלת לחץ בינלאומי. הארגונים החברתיים שוקלים לפנות לערוצים משפטיים ולפעיל לחץ פוליטי על השר להגנת הסביבה, שגם הוא כאמור מתנגד לתוכנית.